חברים וחברות, אנחנו פה בסרטון ברול סטארס צ'יטים עם אריאל, תגיד שלום. שלום, מאיפה לך? בואו נתחיל. רגע, בואו נפתח קודם. פעם קודמת השגנו 46 דמויות. רגע, אבל בואו נפתח דמויות. כן, אנחנו הולכים לפתח דמויות. אז הסרטון קודם התפוצץ, אבל פשוט התפוצץ מצפיות, 4,600 צפיות. אז הבנתי שאתם אוהבים פתיחת דרופים, אז היום כמה דרופים אתה רוצה שנפתח? 100. 100? מה 100? די. 600, יאללה. מה 600? לא 600. 600. למה? אז 500. 300, יאללה. 300 ובואו נתחיל. אדיר. 100. רק התחלנו, חבר'ה. אדיר. לא. זה לא יקרה. אני רוצה לעשות. בואי, מתקשר. שנייה, אוקיי, חברים, חזרנו. פשוט התקשרה אלינו שרית, אז כן, שרית, אתם לא מכירים. יאללה, אריאל, תן את המזל, זה ה-20 שלה. אדיר, לא מיוחד. 250! אריאל, תקתק את זה. תקתק. עוד מישהו מתקשר, טוב, ביי. אוקיי, חברים, הנה חזרנו. עוד פעם שיחת טלפון, וקיבלנו את פייפר. יש. אריאל, תבחר. אוקיי, זה לא... תפתח. תקתק את זה, אבל תקתק. אל תראה את הפקק. דלק. אוקיי, עכשיו תורי. אוקיי. נו, בוא נפתח גם תיבות. אחרי זה. אנחנו בינתיים ב-30 דרופים. זה 31. לא, זה 30. חכה. זה כל 10. וואי, כמה אדיר. נדיר. אוקיי, בוא נעשה איזה פתיחת אומגה ככה. תן. אין פה משהו. טוב. יש לנו 40 עכשיו דרופים. עכשיו אני עושה... את יודעת מה? בוא נקנה אולי מישהו. לא קונים, בייב. למה? כי... מדהים! סליחה. אנחנו רוצים היום לפחות 10 לג'נדרי. כאילו 10 אגדי בדרופים. וכרגע זה לא יצא, חבר'ה. רגע. אם הגעתם עד לפה, נו בלייק, שימו נוסף ותפעיל את הפעמון. ויאללה, זה תמיד קורה לי. זה. למה רק... תגידי לנו אם יש לכם עוד מישהו שתמיד קורה לו בטעות למה כולם לידה? בוא נשתגע עכשיו אריאל בא אליי שהוא נסע 3 שעות בשביל זה, אז כן. 2.5 שעתיים, בסדר. הוא נסע 2 בשביל להגיע אליי, שזה באמת מלא סבלנות. היינו באי-ג'אמפ. אי-ג'אמפ זה מקום טרמפולינות, ועכשיו... למה אתה מדע? לא, זה לא יצא. תחכה! אז בקיצור היינו באי-ג'אמפ מקום טרמפולינות, והיה כיף. ולמה אתה... הנה עוד פעם זה קרה. בוא נעשה עוד פעם תיבת אומגה. אוי, נו, מה? אולי כבר תיבת אומגה. נקבל אגדי. אבל קיבלנו אריאל. נו, מה? יש פה דמות. אומייגד, אתגר. הוא אתגר. טוב, הנה ה-60 שלנו יוצא לדרך. 61. חברים, נו בלייק, נו בסאב, תופיעו את הפעמון. נכון, אמרתי לכם שב-50... מה, אתה הכנסת חדר איתך? התחפה, נעלה. אנחנו באמצע סרטון. אבל אני אומרת שהחדר שלכם... אבל שרית, אנחנו באמצע סרטון. לפחות תגידי היי. היי. זה גם עוזר. נו בלייק. יאללה. מה זה היי הזה, שרית? טוב, בואו נמשיך. מישהו יודע, שרית היא אמא של אריאל. איבאלה.
תראה כמה יהלומים יש לי, תראה. יהלום אחד ל1,000. יאללה, בוא נמשיך. וואי, זה נהיה קשה נורא. זה ה70 שלנו. בום, 100 קרדיטים. עוד מעט אנחנו לא, פותחים עדיף. את פם. רק נעשה את 100. 100 וזהו בפתיחת טרופים, בסדר אחי? הנה קיבלנו דמות. סבבה. דמות חדשה מי יצא לנו? פרנק. תקשיבו, פרנק הוא אורפי. שמעתם על הדמות החדשה שתצא ביום חמישי? בחינם? אז בוא נקבל אותה. ביום חמישי, את תקבלי אותה. גם אני אקבל אותה ביום חמישי. מי שלא יודע, אני קיבלתי טלפון, אז אני אעשה עוד ערוץ, שזה יהיה ערוץ של מיינקראפט, לא, של פיפה, אז כן, כדורגל. אנחנו גם נעשה סרטון. מתי יומיה? תגידו לי. שאני ואריאל מדהים! לא. אימא'לה, איזה רעמים, וואו. טוב. אבל נכון זה מצחיק שהוא פשוט בא ככה? 90, כן. רק בסדר? סבבה. נעשה 100 וכל השאר תיבות. מדהים! לא! אבל לא עשית להפך. אמרתי לך 100. אמרתי לך 100. עכשיו זה 100. לא. מקודם זה היה 90. תוכלנו בלייק. חברים, עכשיו נו בלייק. רק אמרתי נו בלייק והנה אגדי. וואו. רגע. אומייגאד, אגדי. הפעם אני לוחצת שלא תעיז. לא, זה. לפחות פסיקה. זה לא כמו שאתה הבאת לי. יאללה. לא! תיבות. היה שם 12. נלחץ. מה נקבל? אומייגאד, ספראוט. עכשיו אני. וואו! לג'נדרי. אומייגאד, חברים. קיבלנו את בק, חבר'ה. אומייגאד. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6 לג'נדרים, חבר'ה, קיבלנו את מג, אומייגאד. אוקיי, חברים. ילדודס, בואו להדליק חנוכיה. אוקיי, אנחנו כבר חוזרים לכם, מדליקים חנוכיה וחוזרים. תראו לי את הלב שלך. טוב, חזרנו אחרי הדלקת נרות. אבל עדיין... כן, ובואו נמשיך לפתוח. רוצה לפתוח? תקתק אותו. רגע. תקתק אותו. אתה יכול לתקתק. קדימה, תקתק. אתה יכול. עכשיו אני אתקתק אותו. מוכנים? אני אתקתק. ולא קיבלנו. תקתק אותו. טוב. לא קיבלנו. זוהר. יו. צריכים לקבל... לג'נדרי. חומאתי. עכשיו אני אתקתק אותו. עכשיו אני אתקתק עוד אחד. אני אתקתק אותו. מה עם הזוהרים? אני אתקתק אותו. איפה הזוהרים? הלו, זוהרים. זוהרים. זוהר. יו. תאמרו, חברים, עכשיו עצרו את הסרטון ותכתבו בתגובות איזה דמות יש פה. אריאל, איזה דמות אתה חושב שיש פה? צ'סטר? יאללה, גם אני צ'סטר? צאנו. צ'סטר! ווילו. סגור? 11. זה דמות? זה דמות! צ'ק. את יודעת שצ'ק הוא גם דמות כזאת חדשה? יאללה, תקתק אותו. אין זוהר. תמשיך.
עכשיו תעשי את זה. את זה. תעשי עוד 2. אין זוהר. אין זה. אין זה. נו, מה עם הזוהרים? לא, מה זה עושה? אבל תקתק אותו! תעשה מהר! תראה, ככה. אני הבנתי. הבנתי. אתה רואה, גם ככה יש זוהר. ויוצא דמות! מקס! עכשיו, אני אומר לך, עכשיו אני באמת עושה את זה מהר. יאללה. מה? זה היה כל כך קצר? מה? תגיד לי, זה שוק. אבל למה דווקא את ניטה? ניטה הוא לא טוב. ניטה! מה עם הזוהרים פה? תקתק אותו. מה? אוקיי, חברים, נתקע לנו הברוק. אוקיי. נו מה? חכה, איפה אתה? איפה אתה? אתה פה? פה. תראה, תקתק אותו. כבד. אין זו. מה הקטע כאילו? תקתק אותו. טוב. אין זוהר. יאללה, קבל. כל הזמן בשתיים אני עושה 5. זוהר. כשזוהר אז יש 6. 10. בוא נראה את זה. אני פותחת עכשיו. למה שנקבל בכלל? לא יודעת. למה שנקבל בהם? מה זה? צריך לעשות פה מגה. וואו. בוא נעשה אומגה חברים. תן לי 6. תן לי 7. תן לי 8. 1. שימי לי אימא. מה? חברים, תן לי 7, תן לי 8, תן לי 6, תן לי 10. 5. אבל מה? 10, אבל... נו, מה עם הזוהר פה? מה? בוא נגיד, מוכן? נגיד עם ישראל חי, ואיפה זוהר? עם ישראל חי! אומייגאד, עם ישראל חי יצא. עם ישראל חי! הוא אגדי! זה עם ישראל חי. זה היה עם ישראל חי, חבר'ה. נו בלייק. עכשיו חייב לשחק עם צ'סטר חברים. לא, אני יודע איזה עולם נשפר אותו. לא, חכה עוד. אני יודע איזה עולם. אבל מה זה העולמים האלה שקיבלת? תגיד לי. בואו נקבל את כל הדמויות. יאללה. תקתק את זה, חבר'ה. תק. נחזור אליכם שמשהו מעניין. אוקיי, חברים, יצאנו דמות. יצאנו דמות ולא היה זוהר. מה? היה. זה לא קרה עכשיו טוב, חברים. עם ישראל חי. נכון, צריך להגיד עם ישראל חי לפני האחד. מה זה היה עכשיו? עם ישראל חי. חכה עוד לא. תגידי, למה אתה אוהבת ניטה? אני לא אוהבת אותה, אני פשוט שמה לה. למה? טוב חברים, נחזור לכם שיהיה משהו מעניין. בינתיים הכל משעמם פה. תלחץ אריאל. רוצה להפסיק. על זה. בום דינג בום בום. בום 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 בום. בוא נגיד עם ישראל חי, יאללה. יאללה, מוכן? חכה. עם ישראל חי. בטח זה נתן מזל. נו די, מה? בוא נעשה איזה דרופים אחד. קצת דרופים. געגעתי. כבר 100. עוד 100. נראה לי שנקבל אפילו את פרנק. אני מפסיקה עם הדרופים עד שהם מקבלים את פרנק. איך אני איתך? $1,000,000. פרנק? מה, זה לא יבין כלום. פרנק? פרנק? אשכרה.
יאללה. יאללה, בוא נחזור להבטחת התיבות. יאללה. בבל. אוי! היי חברים, רוצים שנעשה את הברול פאס? יאללה. רוצים שיפתח את הברול פאס? שיט. מה קרה? טוב חברים, נחזור לכם שזה ייתן. נעשו את זה מחדש כי זה לא ניתן כבר איזה 10 דקות. הדף הזה, נו, בוא נמשיך. נעשה פתיחת תיבות בסרטון הבא. אוי חברים. אין לנו מזל. מה? אין לנו מזל. היה 11. שם 11. 12. אומייגאד. נו בלייק. סטו זה טוב. זה טוב. אומייגאד. זה קרומטי. היא יכולה לעבור מעל המים. כן. זה טוב. יואו! אומייגאד! גרדיניוס! חת! אומייגאד! הוא גרוע. גריף! סתם הוא גרוע. טוב, בואו נמשיך. בוא נגיד עם ישראל חי. רגע, אני אגיד לך את הרגע אחר. מה? בוא ניתן לזה כמובן, איך לא? את צ'סטר. אבל ברור. צ'סטר. בום. ציקי פיק בום. עם ישראל חי, בירידות בעליות גם בשעות הריקשות, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. טוב חברים, אנחנו נעלה לכם סרטון גם היום, כן היום, כמו שאני מעלה לכם עכשיו, או מחר, וגם מחר מעלים חבר'ה. יאללה, בלייק להשקעה באמת. אריאל, איך תביא את הטלפון שלי? let's go. אומייגאד, דמות! אוטיס! אוקיי. הוא בפינת אוכל. יאללה. אוקיי. חכה, פה. עם ישראל חי! מגה. מייזי, לך תביא את הטלפון. אומייגאד, חבר'ה, אומייגאד. הוא רק הלך, ותראו איזה פתיחה חבר'ה, נו בלייק, שימו סאב, ותופיעו אותו פעמון. אריאל? חשוש ארבע, בום! קורן רף! אבל לי אין את הדבר. בום! גם לי אין את הדבר. יאללה חברים, זה אני יודעת, זה הטלפון שלי משם. את לא יודעת מה הקוד. יודעת מה. קדוש ברוך. אני אשים בבול. שימו. אבל יש לי רק ברול סטארס רגיל. בסדר, נו. בינתיים שאריאל משחק ברול סטארס רגיל, אז אנחנו נעשה פתיחת תיבות בצ'יטים. אריאל, אם אתה מקבל דמות, תגיד. זה אמר לך שיש עדכון. תעשי עדכון. יש לה מיינקראפט, לבוסרס עדכון. תביא עדכון. מה? למה צריך עדכון? כי הוא מעדכן אותך. בזה? כן. לא לזה. לברוסטר צ'יטים? לא לברוסטר צ'יטים. אתה תראה. מה זה? אני הולכת לקבל את ספייק? תמשיך לפתוח. אני אחבר. מה? טרופים? כן. לא, את זה. אומייגאד. למה היא לקחה לך מהצוות על החדרים? אוי. דבר אלינו, שלא ישתממו.
אנחנו עוד מעט מסיימים אולי, אני לא יודע. כן. אין לי מה להגיד לכם. טוב, בואו נמשיך. חכה, זה בעדכון. אל תיגע. אני מלכת הטלפון. איזה מגן, וואו, מגן יפה. אומייגאד! בוני! ומה? בכלל פתחתי תיבה כזאתי. מגה תיבה. עוד פעם היה 6. לא, חבר'ה. לא יצא. עם ישראל חי! יש לי אותה כבר. אני אומר לך, יש לי אותה. אומייגאד, חבר'ה. 6. עם ישראל חי! אומייגאד, נני. אבל נו מה? תקשיבי, יש לי עכשיו המחירים, מה אתם מפגרים ג'קט? נות 6, 1, 3, תעשה. זה הפוך. 077. נעשה. 1. מה? חכה, אל תיגע. אני לא מבין מה זה אומר. אל תיגע, אתה תראה. 11. מוכן? מה אומרים עכשיו? כן, מה אומרים? לא עם ישראל חי, משהו אחר. לא יודע. להחזרת החטופים. מוכן? 3, 4. להחזרת החטופים. גרום. בואי נראה כמה דמויות חסרות לנו. הנה, אבל זה כבר התקין. חכי. הנה. אוקיי. 70 מתוך 73. אוקיי, אין לנו קליטה. יאללה, תמשיך לפתוח. אני? כן. אתה... לא, יצא. אוקיי, כן, תראה. פנג! מה, הוא אחות של פני? לא. הוא אח של פני? לא קוראים לו פנג. בגלל שקוראים לו פנג. אחד זוהר. זה! אומייגאד! זהו! בינתיים תעשה. בוא נעביר את קולט. גם נקנה את כל הסקינים. תעשה את זה. רגע, תעשה את זה. שנייה, תעשה את זה, נו. אני בינתיים אבדוק לך. תעשה, נו. תעשה את זה. שים לב. לא את זה, אבל חכה. 4,355. סגור. את זה. תראה. חבר'ה. את זה. זה נותן מוזר, חבר'ה. יאללה, בוא נראה מה יש לו. רגע. מה? אוי, תגיד, הגעת עד 70? כן. איך הגעת עד 70? יואו! מה? אומייגאד. יש לך מתנה! מה? 2 מתנות. כן, מתנה ימית. תמשיך לפתוח! תמשיך לפתוח מה שאתה רוצה. מה שיוצא, אני לא יודעת. את עומדת לקבל פה. 660? את עומדת לקבל מישהו. באבל! גם אתה עומדת לקבל. 24. וואי, יש לך עוד משהו חינם. תמיד שנייה, אני לא... רגע. לא טוב, אבל זה הטלפון שלי. אבל יש לך איזה משהו חינם. מה זה? מה? תראה, רגע. תמשיך. תעשה מה שאתה רוצה. תראה לי את הדמויות שיש לך. שנייה, חברים. חזרנו אליכם, חברים. מה? איך עשיתי את זה? תראה, עשיתי שאפשר לראות אותנו. הנה אריאל, והנה אני. לקבלי.
נמשיך, תראו, רגע, נראה להם. הברול סטארס האמיתי של אריאל, רגע, אני אראה לך. לי יש 40 דמויות בברול סטארס האמיתי, אבל לא יש 33. וסרג' הפך להיות לו אגדי, אז יש לו אגדי אחד. תראו, כתוב פה שהוא אגדי. יאללה. בואו נמשיך. אבל אריאל, אתה לא יכול לנטוש אותי ככה, די, אריאל. עזוב את הברול סטארס. יואו! לאיזה עולם זה הפך להיות? מה, אתה לא מכיר את העולם חיסול? אני בשוק ממך, אריאל. את זה אני מכיר, אבל... מכיר... את זה, אני לא יודע איך העולם הזה... אוקיי, חברים. פק. יואו! אומייגאד! מה? בסדר, אחרי המשחק הזה אתה אוי מלא ממשיך לראות איתי סרטונים. מה? וואו. הנה, אריאל. אני משאירה אותך פה. חכו. חברים, חזרנו. מה עשיתי לו? די, אריאל. מה? בוא, רוצה כדורגל? מה? יואו! יש... די! למה? די, זה לא מצחיק. אבל אתה לא יכול... כשאנחנו עושים סרטון, די! להיות בטלפון, זה בלתי אפשרי. די! בוא, עזבו, אין לי כוח לפתוח תיבות עכשיו. שעתיים לשבת על הטלפון, טק. אריאל, בוא, קונים את הדמויות האחוריות שלנו. בוא. רגע. אתה לא יכול, זה עוד 14 שעות. בוא לקחת את הראשון. תקנה. את מי לקנות? יש לנו את כולם! למה לא אמרת? ואני פותחת סתם תיבות כמו משוגעת. פשוט לא יודעת מה את רוצה. טוב, בוא נתחיל לשדרג. אני קבלי, יש לו עכשיו את ה... נו מה? בום. היה אמור להיות את הדבר הזה, יואו. אין לי כוח, חזור אותי. בום. תגיד לי. אוי. בסדר, שקיבלתי גישה. בסדר, רמה מקסימלית 1. בום. זהו, די, אריאל. אבל תראה. מה קרה? 2 רמה מקסימלית. טוב, חברים, עכשיו... לא תקבלי מה יצא לו. סופר פינה. אתה עכשיו תהיה כל היום בברול סטארס? אני עכשיו בזה. עבודה שלי. וואו! שנייה, חברים. מישהו עומד להיות ביום חמישי. כן. שנייה, חברים, אנחנו חוזרים. וואי, חברים. את יכולה אולי להגיד אחד? מה רק אחד? אני לא יכולה, זה של חברה שלי. אני אביא לך. כן. כאילו, היא אמרה לי שמור לה. בוא. למה היא הביאה לך? כי היא רצה להביא לי. היא גם אמרה לך לא לפתוח. היא אמרה לה לא לפתוח. כן. אז למה היא לא הביאה לך? את רצית את זה? כן. טוב, בוא. ארי. אם הגעתם לטבעות, תנו בלייק, כי אני באמת לוקח לי מיליון זמן לערוך את הסרטונים האלה. מאחד לעצור באמצע הסרטונים בגלל שההורים קוראים לנו. ומשתיים לערוך את זה, שזה לוקח את זה שעתיים. אז כן, אתם רואים את זה שעתיים אחרי שזה עלה. אריאל,
נו, אל תהיה ילד שטותי. תראו במה הוא משחק. שנייה. הנה זה. טוב חברים, כאן הסתיים הסרטון. אריאל תגיד להם ביי. ביי ביי. ביי ביי. יאללה ביי.